שלום, היום אני החלטתי קצת לשרטט, לא בדיוק לשרטט, לעשות צורות גיאומטריות ולראות האם יצא מזה סוג של ציור. אפשר להגדיר את זה בתור טרייבלים. אז אני אתחיל להשתמש בעת שחור ובעת אדום ובסרגל, ואני אתחיל לעשות את זה באופן מאוד ספונטני. אין לי מושג מה תהיה התוצאה הסופית, ככה שאל תצפו ליותר מדי, כי אני לא אמנית, אבל אני מקווה שיצא משהו מעניין. אני אישית אוהבת את הרעש, לא רעש, את הצליל שהמגע של העץ בנייר יוצר. מקווה שגם אתם. מאז ילדות אהבתי דברים שהם מדויקים, דברים שהם בסדר מסוים. ולצבוע דברים בסבלנות, ברוגע. יש בזה משהו שמאוד מאוד מרגיע. תמיד אהבתי את השילוב של הצבעים שחור ואדום. ולצבוע באופן מדויק ולאט. יש בזה משהו שאתה נכנס לעולם אחר, שום מחשבות, שום דאגות, מתרכז אך ספציפית בציור. תוך כדי שאני מציירת, אני לוקחת הפסקות של שליקים מבירה. בירה זה אחד המשקאות החביבים עליי.
מקרה, כשהייתי בתיכון למדתי אדריכלות, הייתי במגמת אדריכלות. שם היינו יושבים ופשוט שלוש שעות כמעט ברצף, הייתי יכולה לשבת 3 שעות ברצף, מוזיקה באוזניים ופשוט לשרטט. זה היה מאוד כיף. אחרי זה אתה מרגיש מין הרגשת סיפוק, כן, סרטטתי משהו, וזה יוצא לפעמים מאוד נחמד, מאוד יפה, מאוד מדויק. דיוק זה דבר חשוב. תחושה של וואו, עשיתי משהו, יצרתי משהו, איזה כיף. ומאז תמיד אהבתי לשרבט. ואז הכרתי את המילה טרייבלים. לא יודעת אם זה בדיוק טרייבלים, אבל אני רואה את זה שילוב של צורות גיאומטריות. יש הרבה נושאים מעניינים בעולם הזה. אז ידעתי לצייר כמו אמנים גדולים או אנשים שיודעים לצייר בצורה מדהימה, אבל אני לא, וזה בסדר. ויש דברים אחרים שאני אוהבת לעשות. לצייר אני לא יודעת, אבל מוזיקה, קלידים, גיטרה, מדע, כפי ששמתם לב, רוב הסרטונים של ה-ASMR הם קשורים למדע. ואני מקווה שהקהילה בארץ, קהילת ה-ASMR, גם תתפתח ויותר ויותר אנשים יצטרפו. זה יהיה נחמד. זה משהו שהוא עדיין בחיתולים בארץ, אבל אני בטוחה לאט לאט עם הזמן וישתנה. תהיה לנו פה אחלה קהילה של ASMR בארץ, אני בטוחה בזה. תמיד אהבתי דברים תלת ממדיים, אז אני משלמת פה דו-ממד תלת ממד. איך זה יצא? יצא לי משהו, אבל העיקר הכוונה. אני נמצאת כרגע בחדר, אני ביום חופש, יום חמישי היום. אני ביום חופש, שזה נחמד, הספקתי לעשות מאוד הרבה. כביסה, לקנות דברים, לדירה,
נחמד. לנקות את הדירה, זה כיף לשבת אחרי שעשית את כל המטלות היומיומיות. זה כיף לשבת ולהעביר את הזמן בדברים שאתה באמת אוהב לעשות. אחד הדברים שהתחלתי ממש לא לעשות זה ASMR, ואני מודעת לזה שאני כרגע לא עושה ASMR סטנדרטי, חפצים, אבל לאט לאט עם הזמן אני אתחיל גם עם זה. אני אוהבת את המאורון, אני יודעת שכבר אמרתי את זה, אבל אני ממש אוהבת את הצליל של העט והנייר, לא יודעת למה, יש בזה משהו בעיניי מאוד מרגיע. התפזרתי קצת, הלכתי גדול מדי, אבל בסדר. אני אמשיך מפה. לקטף קצת לחלק אותה ונוסיף עוד כף אחרי כף אחרי כף, ונקווה שיצא מזה משהו מאוד מעניין. פתאום נזכרתי שבגיל 15 הייתי בפנימייה בכפר הגלים, בחיפה, באזור חיפה, יותר קרוב לטירת הכרמל, והייתי יושבת ומסרטטת לי טרייבלים, לפעמים יצא לי דברים נחמדים ואנשים היו אוהבים את זה, זה תמיד הפתיע אותי. אז לא ידעתי שקוראים לזה טרייבלים, אבל כיף שאנשים אוהבים שאתה יוצא, זה מאוד נחמד, אני מאוד מעריכה את זה. שיגידו שזה מצריך לא מעט סבלנות, אבל בעיניי זה לא סבלנות, בעיניי זה אני נהנית לעשות את זה, לצבוע, לשרטט, יש בזה שחרור מדהים.
עושה את זה באופן ספונטני, אז אני בעצמי לא יודעת מה אני אבחר לעשות הלאה. אדום ושחור. אני חושבת לצבוע את הציפורניים שלי אדום ושחור, אדום ושחור, אצבע אחת אדומה, שנייה שחורה, שלישית אדומה, שחורה. צריכה לקנות לק שחור. סליחה, אדום. שחור, לק שחור, יש לי. כאן אני מתרכזת בלנסות לא לצאת מהקווים. כמו שאמרתי, לי מאוד חשוב הדיוק. יש מצב להוסיף עוד צבע. אני מושג למה, אבל בא לי כחול. צבע שלישי. אתמול פתאום חשבתי על זה, עלה לי מחשבה לראש. ראיתי סרט דוקומנטרי על בחורים שחורים. יש להם בגלקסיה, אולי אפילו כדור הארץ. ופתאום הבנתי עד כמה הנושא הזה מסקרן אותי. עד לא מזמן בכלל ידענו שחורים קיימים. ואין מידע עליהם. אז פתאום בשום מקום החלטתי, אולי אני אלך ללמוד את הנושא הזה. אני אעשה את זה גם בשחור. אז בסרט הדוקומנטרי, נחזור לחורים שחורים, בסרט הדוקומנטרי עצמו, במקרה פתאום אני רואה שלט מקלט בעברית, רשום בעברית. זה היה מסתבר שיש ישראלי שעושה, שבעיקרון יש לו סוג של מעבדה במקלט, והמטרה שלו זה ליצור חור שחור סינתטי. אז מסקרן, לא זוכרת את שמו כרגע, אבל יהיה מאוד מסקרן להכיר את האדם הזה ולדסקס איתו הרעיון של חורים שחורים. עוד נושא שמאוד מעניין אותי זה מערכות ספרותיות בינארי 1, 0,
2, 1, 1 שווה ל3, 1, 0, 0 שווה ל4. זה נושא שמאוד מאוד מאוד מסקרן אותי, תמיד סקרן אותי. התאהבתי במטריקס, בסרט המטריקס יש בהתחלה את ה-1-0 הזה בירוק, וזה נראה לי מדהים, העולם הזה, לנסות להבין אותו. אז כן, אז החלטתי שאני אתחיל להשקיע ולהבין את זה יותר. הייתי ממליצה לכם גם לנסות לשבת ולהעביר את הזמן בציור שכזה, או כל ציור אחר. זה מוסיף מאוד לריכוז, וזה משפר את הסבלנות גם, שזה כיף בעיניי. להתחיל מנקודה מסוימת, מקו מסוים, מצולם מסוים, ופשוט לזרום עם זה. כן, אני יודעת, סיגריות זה דבר לא בריא, אבל לצערי התמכרות לניקוטין חזקה הרבה יותר מהרצון להפסיק לעשן. סוג של הפסקות שאני לוקחת כזה להתבונן, נקרא לזה ציור, אוקיי? בציור ולערער מה לעשות הלאה. פתאום מתחשק לי פה לצבוע את זה באדום. ואת זה בשחור. כשאני חושבת על זה עכשיו, אני בדרך כלל יש לי נטייה להתחיל ציור כזה ולא לסיים אותו עד הסוף. אז כשאני חושבת על זה עכשיו, אולי אני אשאיר אותו ואני אעשה המשכים של סרטונים עם אותו ציור, נראה לאן זה יתפתח. יש לי הרי דף עם הרבה לבן שאפשר למלא, אז אני באמת אשאיר את זה ונראה מה בסופו של דבר יצא. מהשילוב.
thank you for watching and have a good night. תודה ולהתראות.